כן, כאלה? אני אעשה, מה הבעיה? ספרי תפילה. כן, אני אעשה, עם של תהילים. אגב, היא אמרה מכספך, או מכסף עמך. הכסף שלי אני אעשה. כן, צריך לעשות עוד משהו, פרק ב'. אני גם מקבלת איזה משהו שקשור לאחותו של חיים. מה? עם הזיווג, משהו שמראים לי עם המזוזות בבית. שצריך לבדוק בחדר שינה. ספר ופרוכת מזכירה תקווה בלייש, פרוכת, חיים, נכון. זה מה שנמסר לי. אני בודק. אמן, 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 אמן. שני שאולי. אני נתתי לך הזמנה, את פה איתנו, שני? שני? לא, לא איתנו. הנה, עכשיו. אולי עכשיו? כן, עכשיו אני פה. בשעה טובה, אל תאשימי אותנו סתם, בחיית שני. חס וחלילה. יש לך הקלטה של זה, תקווה? וואי, מהמם, את יכולה לשלוח לחיים. שני, קליטה. יריבוס. איך הפכנו להיות פרלמנט ביום ראשון? לא הבנתי, מה, מה? לא, זה היום פרלמנט ללא עובד. אני סך הכל, לא, אני אוהב את כולכן, אתם יודעות. הנה, לב לב. עשיתי מישהו.